EasyFlow, עולם של פתרונות טעינה. תודה שפניתם ל-EasyFlow, מהמובילות בישראל בתכנון והקמת מערכות טעינה לעסקים, עמדות טעינה ציבוריות וכמובן עמדות טעינה לבתים פרטיים ומשותפים. אנו משתדלים לבצע התקנה אופטימלית, מקצועית ואסתטית ככל האפשר, מלוח החשמל הביתי ועד לחנייה שלכם. על מנת שנוכל לתת לכם הצעת מחיר מדויקת, נתחיל באופי המגורים. בבתים פרטיים, ההתקנה יחסית פשוטה, ואינה דורשת מעבר ארוך מדי של כבלי החשמל. לכן, נבקש מכם סרטון קצר מלוח החשמל הביתי כאשר הוא פתוח, ועד למיקום בו תרצו למקם את עמדת הטעינה. במידה והנכם גרים בבניין משותף, תתבקשו לצלם את נתיב תעלות החשמל מלוח החשמל הביתי שממוקם בדרך כלל בתוך הדירה ועד לחנייה שלכם. נתחיל בארון החשמל הביתי ונצלם עד לארון הקומתי, פיר, בדגש על התקרה והמרחב, כדי לראות היכן תעבור התשתית. נמשיך בקומת החנייה, ביציאת פיר החשמל ועד לחנייה עצמה. נצלם את הדרך עם דגש על התקרה והמרחב. את כל הדרך עד לחנייה. במקרה ולוח החשמל נמצא עמוק בתוך הדירה, או שהדירה נמצאת בקומה גבוהה מדי, קיימת אפשרות להתקין ישירות מהמונה של חברת החשמל שנמצא בקומת הדירה או בקומות התחתונות, 0, 1, מינוס 1. התהליך נקרא פיצול מונה. זהו תהליך בו נוסיף לוח חשמל שיאפשר חיבור בין המונה שלכם לעמדת הטעינה. הליך זה מוסיף לעלות ההתקנה, מכיוון שנדרשת נוכחות של נציג חברת החשמל, עבודה נוספת של החשמלאי ותהליכים נוספים. כעת נוכל לתת לכם הצעת מחיר מדויקת, שתאפשר לכם התקנה מקצועית, נקייה ומהירה. תתחדשו. EasyFlow, עולם של פתרונות טעינה.